אני יועץ ארגוני, ופעם נתבקשו השטן עם אלוהים. אמר אלוהים, איך הולכת לכם בגנינון? אמר השטן, שמע, מאז שיש אצלי יועץ ארגוני, העסק דופק, השם טמפרטורה היא טמפרטורה, זמן הוא זמן, אנשים מתים, כמו שצריך, עובד. הוא אומר לו, יועץ ארגוני נמצא בגן עדן, בגנום, תשלח אותו מיהיה לגן עדן. כל היועצים ארגוניים הולכים לגן עדן. הוא אומר לו, אז שטן, תשכח מזה, תשכח מזה, אני משאיר את היועץ ארגוני הזה, יגיע בטעות אליי, אבל עוד שום עוד שום. אומר לו אלוהים, אם אתה לא תשלח אותו אליי, לגן עדן, ותשאיר אותו בגיהנום, אני אתבע אותך למשפט. אומר לו השטן, ואיפה אתה חושב תמצא עורך דין? אז אני מתחבר לדברי הקודמת, ותביא את השקפים אחד השני. מה שאנחנו לא רוצים לזה? אנחנו לא עושים אחד שיגן, יש לי שאלה, יש לי הרבה זמן עד הפנסיה, ובערך שואלים את זה בגיל שנתיים, או בגיל שנה, ועד הסוף. וכל מה שאני רוצה להציג לכם, זה איך לחיות בעולם אחר, שבו לא שואלים את השאלה הזאת בכלל, כי מי ששואל את השאלה הזאת, מצבו לא טוב, לא טוב. עתיד, מה זה עתיד? אתם יודעים מה זה עתיד? זה הגדרה של עתיד, זה לא מה שהיה פעם. ואני רוצה להראות לכם, אבל איך שהעתיד הולך ומשתנה עכשיו, בימים אלה. כי אני מנוסף לכל הדברים שלא שמעתם, אני גם עתידה, והעתיד הוא לא מה שהיה פעם, לא מה שחשב. גם מברוץ מזחלות בארצות הברית, אחד מטקסס שלא מבין שום דבר, רץ מהר קנה כלבים, ושם מדריך אינדיאני לפניו, שהוא ייתן לו את הדרך. המדריך רץ רץ רץ, וביום הטקסני הזה לא מוצא אף אחד. אף אחד לא רץ לפניו. הוא שובב את הכלבים, רץ לו חזרה אחורה, ואמר, איפה אתם, איפה? פתאום הוא מוצא על ערימת שלג, יושב המדריך האינדיאני. הוא אומר לו, מה אתה יושב? אנחנו באמצע לרוץ. הוא אומר לו, תראה, אני אסביר לך את ההשכלה. אני רצתי כל כך מהר שהספירט שלי לא הצליח להשיג את הבודי. אני יושב עכשיו עם הגוף ומחכה שהספירט תבוא, יתחבר עם הגוף שלי ונוכל לרוץ ביחד. וזה בערך מה שאמרה, בגבי הרבה מאוד מילים, המרצה הראשונה, אני מחכה לרגע שבו אני אהיה גם וגם. אני גם ספירט וגם בן אדם. אני רוצה להראות לך טור ב-31 צעדים. כל צעד אני מוסיף, תראו, צור רגיל ב-31 צעדים. דרך אגב, אני, יד שלי רועדת, אז אני חולה, אבל אני לא מטומטם. אני חולה, אני לא מטומטם. היד שלי מראה שהצור הזה ב-31 צעדים. אבל אנחנו נמצאים, תשמעו את זה בכל המרצים, בכל מי שמדבר על העולם החדש יודע, אנחנו נמצאים ב-exponential change. תראה את הטור הבא. קראתי אותה. הנה המאה ה-21. עד תחילת המאה, זה בערך, המאה שעברה, זה בערך דומה לכל מה שהיה עכשיו. תראו מה שקוראים במאה ה-21. ואנשים לא מבינים שאנחנו נמצאים בתקופה שפה, בעולם הזה, אפילו לא נמצא הדור החדש. הדור החדש לכם בני 12-14, שלא מדברים עם הזקנים בני 24-25. 24-25 זה סופר זקנים בשווה אליי. והעניין הולך ומתקשר ומשתנה. הבת שלי, עוד שאלו אותה איך למדת בבית ספר ללמוד לכתוב אבא? היא הייתה קטנה, אז היא אמרה, אבא אין בעיה. אבא אני רושבת A, B, A ו-Enter. הבת הנכדה שלי כבר לא אומרת ככה, היא שמה ראש קל, היא אומרת, אבא, הוא כבר ידע, המחשב. אנחנו נמצאים ב-31
באקספוננציאל צ'יינג', תביא לי דל, זה מיליון, לעומת 31 צעדים, זה מיליון, מיליון, מיליארד ומשהו, מיליארד ומשהו צעדים. שימו לי. מכונות חכמות מאשרות את המן מגדול, אבל מפחיתות את הביקוש של בני אדם. המין אנושי מפסיד ומרוץ מכונות, תוך עצר ביליון שנה, תפקיד אנוש, 2 ביליון בתפקידי אנוש עבור למחשבים. אומר העיתון הישראלי, זהירות, 30% מהישראלים צפויים בבית העבודה של, במקצוע שלהם בשנים הקרובות, ותסלחו לי מאוד, זה מצגת מלפני שנתיים או שלוש. כבר אפשר לטוב ב-50% יאבדו את העבודה שלהם, או תהיה עבודה אחרת, אבל לא יודעים מה. פסיכולוג בשם פול שטוץ חקר את המטפסיארים. הוא מצא שמטפסיארים מחולקים בשלוש קבוצות. הוא היה מאוד חכם. הוא אמר, הקבוצה הראשונה קוראים לה הקוויטרס. רואים? רואים את ההר, רואים את ההליכה. תודה רבה, שלום, הבנתי. השאר קוראים להם, הרוב קוראים להם קפרס. רואים? באיזשהו מקום מכונים. ו10-15% קוראים להם קלייבר, אלה שמטפסים למעלה. הוא אמר, אני הולך לחקור את הקלייברס. ומצא שקלייבר מורכבים משלושה דברים. אגבור עליהם. אחד, פרי של חזון, מטרה, ייעוד. אתם אמרתם, אחרים יכולים לחיות עם קריירה, עם משמעות? אני אומר, לא יכולה להיות קריירה עם משמעות. יהיה אפשר פרנסה, כן, קריירה לא. את השאלה, קודם כל, הרצון שלי תופס את זה. הדבר השני שאני צריך, האם יש לי קישורי הדרך? האם יש לי את הדרך, את החוכמה, את הלימוד, את הצוות? אני תכף אגע בהם. והשלישי החשוב ביותר, שלא חכו אותו מספיק, האם יש לי את האנרגיה להתחיל לטפס על ההר? רק אם יש לי השלושה דברים, אני יכול להיות אייס, ורק אם יש לי השלושה דברים, אני יכול להיות אלוף של עצמי, ורק אם יש לי שלושה דברים, אני יכול לטפס למעלה. אז נעשה, בקצרה נעבור עליהם. אייס, ממה הוא מורכב? נעשים מהר. יש בו, המוח האנושי הוא מורכב משלושה דברים, מיצירתיות ויצירתיות ואפקים וחכם, מארגן ומשתנה, מרגשות אישיים, מערכת ביצוע ולמעלה IQ, תלחצי אותם. אלה שמונת הדברים שהופכים את האדם לאייס. ואני עכשיו נבוא איתם על שמון האלה, ואני יותר ויותר חודר אתכם לקטע שלי, שכמי שהקים את אדם מילו, ואחר כך הקים את הגופים השניים, אני הייתי מצד המעסיקים, בודק באיזה מידה אדם יתאים לזה. ואני רוצה להגיד לכם, השתנו הזמנים. כשאני התחלתי לעבוד, השאלה העיקרית הייתה, האם יש לך את הכישורים שבעל העסק מבצע? היום, האם אתה מתאים לעיסוק? היום השאלה היא הפוכה לגמרי. האם העיסוק מתאים לך? האם המקום עבודה מתאים לך? ואתה לא תלך למקום עבודה שלא מתאים לך ולא חשוב כמה שהוא שלם. הוא שלם תקופה מסוימת הרבה כסף. בסוף הוא לא יוצא כסף. אתה שואל את השאלה העיקרית, האם המקום העבודה מתאים לי? וזה עולם חדש של גם. אני צריך לבחון את מקום העבודה שלי בשמונה הדברים האלה, שהאם מקום עבודה הוא האיש בשבילי, האם החזון והשאיפות של העבודה, של מקום העבודה, השליחות של מקום העבודה זה השליחות שלי, האם היצירתיות שהשתת בתפקיד היצירת שומת שלי, האם העולם משתנה ומתחדש כמו שאני רוצה בכלל. אני יוצא מספר שנקרא סילבר אייס, הקוד האנושי, מקדם הצלחה למאה ה-21, ובו אני מנסה לסרטט את שלושת הדברים העיקריים, את ה-IQ, מקדם השאיפות והחזון, את ה-Energy והחזון, בין כישורי הדרך. ואני עכשיו ארוץ במהירות איתכם, כדי שנעשה דקות על כל האנשים האלה. מה היה אומר? נו, תביא לי. איזה הבישים שלי לחפש?
האצ'יבט שלי, האצ'יבט, האקטואליזיישן, האספיריישן, האם, האסקציון, השליחות, המטרה, ההתעלות, ההישגיות, האם הטיפוס על ההר הזה, זה השליחות של החיים שלי. אם לא, לא מעניין אותי להיות שם. זה ה-A, מקדם האנרגיה, מקדם השאיפות, החזון, הייעוד, השליחות, הבשורה שלי. הלאה. כשאני מגיע לקצה, אני מספק כבר את כל הצרכים שלי, ואני רובכם כבר לא עוסקים בצרכים הבסיסיים, בביטחון, אני לא עוסקים למעלה, עומדים לפניי שלוש אפשרות, ארבע אפשרויות. מהניסיון שלי, אחד, אפשרות אחת, שאני מתחיל להידרדר למטה. זה אני פגשתי הרבה אנשים שהגיעו לקצה והתחילו להידרדר למטה. פתאום אז אישה עזבת. האפשרות השנייה זה הרחבה עצמית. פתאום הוא מדבר על אני, על הפמילי, על הקומיוניטי, על הפיפל, על הומניטי, הולך ומרחיב את עצמו. כלומר, אני לא רק מקשיב את עצמי, העצמי שלי כולל בתוכו all creatures. אני בשביל אני טבעוני, אני לא אוכל את האוכל של מתמחים בתשעה וכו', אז אני מרחיב. אז אחד יורד, אחד מרחיב. שני, שלישי, שלישי, all planet, all universe. שלישי אני עולה למעלה. אני הולך לעולמות אחרים. אני הולך ומתחבר עם האנתרופוסופיה, אני הולך ומתחבר עם המדע. אני שואל שאלות בשביל שיהיה לי לאן ללכת. כי אחרת אני צריך לשבת בקצה הפירמידה שלי ולנוח בה. אבל גיליתי שקיים רם רביעית. ולא. רצו מהר, אבל לא חשוב. הרביעי אומר מה? קראנו לזה אפקט ווליה. ווליה. אתם מכירים את ווליה? הוא כל החיים שלו חלם על דבר אחד. שהמסעדה שהוא מנהל בפריז תקבל את הכוכבים שמשלם. ויום אחד הוא קיבל את הכוכבים שמשלם. ואתם יודעים מה ווליה עשה? הוא לא סגר את המסעדה הזו בעד עצמו, הוא הלך והתאבד. עלייה בהתאבדות. חבר'ה, פי אחד וחצי בצבא יש עלייה בהתאבדות. חבר'ה צעירים, קצת לא נראה להם, נבוא בגלגול הבא. אבל יש עלייה בהתאבדות. אבל אם אין משמעות, בטוח יש עליות. ברגע שהמשמעות מתה ואין לו משמעות אחרת, כמו בצד, הוא עורק את עצמו. אבל אני גם אומר, מסתכל על ההר ואני אומר, זה לא פשוט. אם אין שם את הקומפיטנס המתאימים, והקומפיטנס מתחילים ביכולת חישוב, לעומת קריאטיביטי, יכולת יצירתיות, בפשטות לעומת מורכבות, בבו זמניות לעומת סדר, בשינוי לעומת סדר, בכאוס, בקרייזס, בקונפליקט לעומת פקודה, קומנדמנט, קומיטמנט. שימו לב, כל הצד שמאל הוא צד גברי, הוא צד, וכל הצד ימין הוא צד כזה, אישי. וכל אחד מאיתנו מורכב משני הדברים, ולא חשוב אם הוא נראה גבר או נראה אישה, הוא מורכב מאחוזים מסוימים אישה וגבר. התערובת התורה ביותר לפחות שיש לך 60 או 55 אחוז מאמין האחד בלבד, ב-45 אחוז שני. אם אתה כולך גבר, אתה חייב לאישה לך. אם כולך אישה, את חייבת גבר. אבל עם השנים אתה נהפך ליחד. אחד המנטורים שלמד אצלי, אני יכול להשתמש בפילו, קוראים לו רד שטרן. רד שטרן העביר הסדנה פה בחוי ירקון, והעביר סדנה, דיברו שם הוא ואשתו בצורה הכי מטומטמת שבעולם. זה היה פשטות עד כדי כאב. אני ישבתי שם, בסוף אמרתי לו, שמע, אני נהניתי נורא. אז הוא אמר לי, טוב, בחייך, אתה לא יודע מה נדבוק איתנו. אמרתי לו, לפעמים לומדים דבר אחד ששווה את הכל.
אז הוא, מה הדבר אחד שלמדת? כי אני לא רואה, לא למדתי כלום. אני כבר מביא את הסדנה הזאת הרבה פעם. הוא אומר, בסוף הסדנה, אתה לא צמת לב אפילו, אתה ואשתך ישבתם על סטול גבוה. ואשתך אמרה, טוב, שמעתי אותו ואותו ואותו ואותה ואותו מדברים. ומה שאני מציע, אני מציע לסכם את הכל. וכתה שמעת אותה, והבאת את המיקרופון אליך ואמרת, חבר'ה, אני חושב שהגיע הזמן באמת לסכם את הכל. התנועה הזאת, זה גבר ואישה. התנועה הזאת, זה צריך שלהם. בדיוק מה קורה בכנס הראשון, זה צריך גם עורך דין וגם משפחה. אסור באופן משפחה להיות רק זה ורק זה. תהיה רק במקום אחד. הלאה. ואחרון, זה כישורי הדרך, מקדם העין. אומר איינשטיין, the intuitive mind is a sacred gift and the rational mind is a faithful servant. We have created a society that honors the servant and has forgotten the gift. איינשטיין, שיצא בחוק, בתורה שלו, ותכף נדבר עליה ובפעם הבאה, הוא לא בזכות רק חוכמתו, הוא לא הגאון. איינשטיין אומר, החשיבה הלוגית תוביל אותך לבין דבי. הדמיון יוביל אותך לכל מקום. זה אחד. ותסתכלו בצד שמאל, המורה איינשטיין, ותסתכלו בצד ימין, המורה איינשטיין. איינשטיין היה גאון בגלל שהוא יכל להוציא את הלשון, הוא יכל לכתוב על לוח, הוא יכל להיות גם וגם. תשאר ביחד. אחד הדברים שאנחנו לומדים פה, שהעלייה להר היא לא פשוטה, אתה לא למעלה. אתה הולך בין ה-EQ ל-VQ, בין ה-TQ ל-SQ, בין ה-IQ ל-K. מי שירצה ללמוד, יכול ללמוד את זה מהספר שלי, אבל מדובר על שני חלקי המוח. מדובר על החלק המסודר, על קראוד. קראוד נמצא, הקרו נמצא פה, והקראוד נמצא פה. הייתי אומר שאז יש לך, עטפתי בעצמי, שהחלק, אם אני רועד את יד ימין, זאת אומרת שהחלק השמאלי שלי נפגע, שזה החלק של לוגיקה וכיון. אמרה, ויש כותב את הספר שלי, הספר שלך כולו עוסק בכמה חשוב המוח הימני, אבל הוא משתמש בעזרת המוח השמאלי. הוא משתמש בלוגיקה, להסביר כמה חשוב האי-לוגיקה. היום, כשהעסק נפגע לי, אני כבר פחות יכול להפעיל את הצד השמאלי, אז אני יודע שבאמת באמת אנחנו קודם כל מתחילים מחליטים במוח הימני ואחר כך מעבירים את המוח השמאלי שמוצא לזה הסבר למה החלטנו בכלל. הלאה. אחרון שאמרתי זה האנרגיה, המנוע, האינדיורנס, זה שנותן את הכוח לטפס למעלה. הלאה. הוא נמצא למטה, שם המקום ביוונית הוא עשייה, היכולת שלי לעשות. כן, אני מתקשר להר. קודם כל, אם אני רוצה לטפס עליו, לא רוצה לטפס עליו, אני לא קיים. אני רוצה לטפס עליו בשיטה קצרת המתאים, בשיטה כישורים מתאים. אבל, האם יש שיטה כוח לטפס עליו? אומרת, זה כמו הלב שלי. אין לך לב, הלב לא מוביל חמצן, אז לא משנה כל השאר, גם אם אתה מבריק ביותר, לא משנה. האנרגיה המקור של עשייה הוא הכל, או לא. האנרגיה המנוע הוא הדלק, האנרגיה היא הלב, הוא מערכת הדם. ואני צריך את שלושת הדברים, A, C ו-E. A, C ו-E. להיות ה-A של עצמך ולדעת שאני צריך גם את האנרגיה. עכשיו שימו לב, אני לא מבין בזה כלום, אבל היד מחר ויד שלי רועדת, מותר לי גם לדבר באופן לא הגיוני. A, C ו-E ושלושה או שלוש אותיות באלפבית האמריקאי, מי? A, אבל ביניהם עוד שלוש שתי אותיות. A למעלה, B למטה, B לא קוראים. C למעלה,
היא למטה, אי. כלומר, נשארו למטה, בי and די. בי and דו. ביינג and דוינג. רק אם אתה יודע לחבר נכון את הביינג והדוינג, אתה יכול להיות אקס. רק אם אתה יכול לחבר את הביינג והדוינג, יכול להיות אקס. יבוא מישהו רציונלי ויגיד, אין שום קשר. זה בסך הכל אותיות של האלפבית. יכול להיות שאין קשר, יכול להיות שיש קשר, אני לא יודע. הלאה. האנרגיה היא הכסף של היקום, אומר ריצ'רד פייבלנד. הלאה. סוד ההצלחה... סוד ההצלחה דרך הנחתות הגדולות. סוד החתות החרות היא לימוד וניסיון. סוד הלימוד וניסיון, איך הייתה קודם? החלטות לא נכונות. אל תפרקו מהחלטות לא נכונות, כי זה לא מניסיון, זה החלטות נכונות. כך שצריך גם לעשות החלטות לא נכונות. ולסיום, למה בן אדם מטפס בסולם האנרגיה האנושית, מה גופני, רוחני, שכלי, זה בערך מה שאתם לומדים בתיאוסופיה, וזה גם מה שאתם לומדים בכל מערכת אחרת, וזה מה שלומדים מה עם אסמו. למה הכלב שלי, שמקבל ממני אוכל וקצת עיטופים, הוא לא צריך לטפל בשני הדברים. למה אנחנו מטפסים? אני רוצה להביא לכם דוגמה ושתבינו שכדאי, כדאי, כדאי לטפס. It's a good business to do good. ניקח את הדוגמה של ספינה, ארגון. מה שיהיה שנה זה חיים. בסוף השנה, בסוף היום, אנשים מקבלים לחם. הצפו אותנו בספינות כאלה, לקחו אותנו לקיסריה, קשרו אותנו לספינה ואמרו לנו תחתרו לאירופה, אז ישבנו וחתרנו. בקיסר מסוימת הפסק חלון כי לא היה לנו כוח לחם. אז עשו לנו לחם. אכלנו את הלחם, וכגודל כקירה ללחם אפשר לראות כמה מיילים עשינו לספינה. תארו לכם שאותה ספינה שנוסעת, מורידים את השרשרות, מורידים את הקשרים, מורידים את הנוקסים שיושבים מתפשטים עם שוטים, אומרים לנו תשאירו, כמו שהיה פה, אומרים תהיו ביחד, אתם אוהבים אחד השני, העולם הרגשי. ופתאום הספינה הזאת עושה יותר. אחר כך אומרים יותר, תפסו קוראים את הפעילות הראש שלכם. למה רק מצפתים? למה לא מפרצים? למה לא מנוע? למה לא מנוע בזה? למה לא מנוע אטומי? סירה טסה. עכשיו תארו לכם שאותה סירה שבה אנחנו שרים ואנחנו משתמשים במנוע הכי חדש, היא גם נוסעת למחוב חפציכם. היא נוסעת למה שאתם נולדתם כדור הארץ בשבילו. בשביל זה באתם לחיים, בשביל זה אתם קיימים. היא נוסעת לשם. השליחות של חייכם שם, עד שהסירה זריעה. ברור שהסירה הזאת עושה את הכי רחוק. כלומר, it's doing good לטפס בסולם הזה. אך הדבר הכי טוב זה להיות למעלה. וזה איכשהו, בגלל היד הזה, הפעולה שלי, מתקשר לסימן הזה, הלאה, הלאה. מכל שואלים, מצד אחד מתקשר לאיישה, אני מדבר על איישה, ככל שה-C יותר גבוה, יותר גדול, ה-MC יותר גדול. אבל תראו למה זה מתקשר אותו. spiritual mental וזה, קשור? לא יודע. היד שלי פגועה, כן. אז אני יכול להגיד לכם זה קשור. כך. מגן דוד בא לבטא ככל השתרמה לבעלה, יותר כדאי לך. אתה מקבל יותר. והצבע עלה. הבעיה היא שהמבנה הקודם לא מבנה הציב. הוא מבנה של סולם. באמת, צריך לחבר את הכל בגביש. גביש, סולם זה המקנה הכי לא יציג בטבע, וגביש זה המקנה הכי יציג בטבע.
הכי הכי עתיד. ולכן אנחנו שמים את הרגשי, את הרגשי, את הפיזי, את החומתי ואת הרוחני בגביש. הם צריכים מכל נקודה לנגוע בכל שאר שלוש נקודות, לא בסולם, אלא ב... ואז תראו, פתאום מקבלים פה את ההגדרה של החדיש הכי גדול בעולם. מה ההגדרה? שהוא יהיה חזק, פיזי, שהוא יהיה חם, שהוא יהיה חכם, ושיהיה בר חזות. איך גם אם אתם מוצאים בחוק הזה לשנות לכל הבחורות. שימו לב שהבן אדם בתפקיד החזק, בכל הדבר החזק, הוא דבר שיש לו גם חזון, הוא גם חכם, הוא גם חם, והוא גם חזון. ושלושת המישורים שלנו. הלאה. אומר קארל יונג, Every human life contains a potential. If that potential is not fulfilled, then this life was wasted. כל יצור אנוש חי קיים בפוטנציאל, ופוטנציאל זה לא נורא, החיים האלה בוזבזו. כך אומר קארל יונג. ואני, לסיום, אגיד לכם עוד משפט אחד. אומר ידידכם שייקספיר. שייקספיר אומר, ואני רוצה שכל אחד ייקח את זה עמוק עמוק לטובו, גם צעירים וגם זקנים. זקנים זה... זקנים מאוד, בני 100 ומעלה, אולי לא. עד 100, אני מרשה להם, דורש שהוא ייקח את זה. אומר שייקספיר, תחיה, כי אף אחד לא יכול לעשות את זה בגופך. זה תפקיד שלך שאף אחד לא יכול לעשות. אף אחד לא יכול לעשות את זה. יכול לחיות, יכול לתת הרבה דברים, אבל לא יכול לחיות אותך. הבן אדם האנושי הוא תערובת שמצד אחד עולם המוזיקה והשירה והאומנות והמצאה והברקה והאינטואיציה וההומור והצחוק והאי-רציונליות מצד אחד, והוא לוקח ומעביר את זה לצד שני לעולם המדע, האלגוריתמים, הנוסחאות, הרובוטים, הסוכנים הווירטואליים. הוא כל הזמן עובד ומעביר דברים לשם ושם, ומצמלמטה עולם של פיזיקה, טבע, ביטוי החומר, הגשמיות, ההישרדות, ולמעלה הוא עולם של עולם הרוח, האמונה, הייעוד, ואנחנו נמצאים באמצע. ואנחנו יכולים לחיות את זה רק דרכנו, רק באופן קטר,